מחזור 25, הרצליה מארחת את ראשון לציון, יוצאים לדרך. כדור ראשון של האורחים בכתום. הגנה מצוינת של המילטון. קצב מהיר כאן, ודיימון סימפסון. איזה כדור ענק של קמרון לון לסימפסון, שמטביע בסמכותיות. יתרון ראשון לקבוצה של גודס. דייסון בצד השני, מהלך וירטואוזי. המילטון עם הדיש, ראשון לציון משתחררת, הרצליה מזייפת בהגנה. בנימן מקפיץ את סגל פעם אחת, סוחט עבירה וקולע את הסל. עודן והצבע של הרצליה פרוץ מדי. רואה את החבר הטוב שלו, קמרון לונג, קולע שלושה, ראשון לציון עולה ליתרון 12-8 עם 5 רצופות. רוצה לראות קצת יותר תנועה, ושוב זה נתקע בידיים של שחקן הרצליאני בסוף שעון. דייסון משחרר שלושה מטורפת, שנכנסת, ג'רום דייסון. אני עדיין חושב שצריך לעשות את המבחן הזה רק בשביל, אתה יודע, שאני יאכל את הפדיחה שלי. קודם כל זה משחק שני שלו, עכשיו קרי משור בינתיים עם שלושה שנייה שלו. אני מניח שבמכבי תל אביב עושים את הסקת המסקנות, הם עושים אותה קיץ אחרי קיץ, זה בינתיים לא ממש מצליח להם. מה שכן מצליח זה סימפסון לחסום את ג'ף אדריאן. דמות קצת מפתיעה לפחות מבחינתי, בינתיים. שוב ראשון לציון חוזר מפסק זמן עם שני סלים בתוך הצבע. לא, אין כזה לצערנו, וכולנו פחות או יותר מסכים. אגב, היה לו כבר משחק בעונה שעברה במדעי הפועל ירושלים נגד ראשון, שבו הוא תפר 8 שלשות, שזה השיא שלו בארץ. בצד השני איתי סק באולם היובל. כמה שינויים לעומת החמישיות שפתחו, בינתיים גליזניוק, השינוי היחיד בהרצליה חוטף. הוא מסדר לדייסון על הבאזר של נמרוד אישמן, נפסל או לא אושר מלכתחילה, ואנחנו ב-38-30, נזכיר 12 נקודות לראשון ברבע השני, משאור את האלה באחד משלושת המשחקים שהם שיחקו העונה כוללת הערב. דרל מונרו עושה את התנועה על הבייסליין, ממש ארכיטקט של התקפות דרל מונרו, גם כשזה לא עובד, רואים איך הוא מזיז את השחקנים, מסמן להם לאן ללכת. צד השני, ג'רום דייסון לוהט, בן שגם ראשון לציון. אותה חמישייה שפתחה, כמעט 5 דקות כבר בפנים, וג'ף אדריאן עכשיו הולך דרך הבייסליין, על קמרון לונג, מטביע. אולי עכשיו רטן מייז מסתבך, סימפסון חוטף, והמילטון משאיר לכל לשוב 2 קלות, מצד 7-0. כל עובר דרך הידיים שלו, וגם כשהוא מאבד הוא מצליח איכשהו למסור כדור וירטואוזי. וחנוכי גם מסדר שהכדור הזה ייחשב כאסיסט. אבל על הספסל, חנוכי עדיין על הפרקט עם 4. לונג, חופשי ל3. מדויק קמרון לונג. ברוך הבא למשחק. מישהו כאן חייב להתחיל לקלוע. גם לבנימן יש את ה3 נקודות שפתחו את המשחק הזה. משור עם יורוסטפ על היאניס. זאת אומרת על ההפרש הקטנטן שלה, לפחות לעוד פוזיישן. דייסון רוקד על המגרש, משאיר למשור שמקבל, שמחזיר לבנימן. יופי של התקפה עכשיו. טן מייז מפנק את אריק שיביק באיזה סל שדה שני. בנימן עם כדור גדול לאדריאן, שכנראה סוגר כאן עם יד. למרות שזאת אולי אופציה טובה לשלוח אותו לקו, שחקן של 50% הערב ו-62 עונתי, וזה מאוחר מדי, כי ניצן חנוך עם שלושה שנייה ממש לפני דקה. זה לא פי-ג'יי טוקוטו, זה ג'יי-פי טוקוטו. תודה לירון כאן על הסטטיסטיקה ש... מעדכן אותי. זהו זה, בני הרצליה חוזרת לנצח בבית אחרי 5 הפסדים רצופים ועולה מעל לקו האדום או למקום האחרון.